היום אני רוצה להראות לכם את הקהי, זה בעצם כמו מלאוח אבל העיראקי שעושים אותו עם חמאה. תראו את העלים, את הפצפוצים, תראו כמה זה משגע. וואו. אוכלים אותו עם דבש או עם סוכר, מה שאוהבים. אני שמה עליו קצת דבש ואני תואמת. וואו, גדול. תראו את העלים, זה יוצא מן הכלל. מתפצפץ. אוכלים את זה בשבועות או מתי שבא. כדאי שתמיד יהיה בהקפאה, זה כיף. אז אני מתחילה עם חומרי הבצק. יש לי כאן קילו קמח מנופה. כף אחת של סוכר וכף אחת של מלח, ואני מכניסה 2 ורבע כוסות מים וכף אחת של חומץ. כף אחת של חומץ, ואני מתחילה להרבל. אני אמנע אתכם מהרעש. זהו, אחרי 10 דקות לישה לפחות הבצק יוצא לבן, חלק, יפה. אני מוציאה אותו. בינתיים אני ממיסה חמאה, 200 גרם חמאה, ואת כל התחליבים האלה אני אסיר. זה כל תחליבי החלב, עד שתישאר לנו חמאה מזוקקת, מה שנקרא גי או סמנה. אני נותנת לזה ככה 10-12 דקות, כמה זמן שצריך. אחר כך אני אסנן את זה במסננת משי. זה השומן שנצטרך למרוח את הקהי. עכשיו אני מוציאה את הבצק. תראו כמה יפה, בצק משגע. את הבצק הזה אני לשה עוד קצת ואני אחתוך אותו ל-15 חתיכות. תראו כמה הוא בצק יפה, חלק לבן. עכשיו אני אחתוך כל חלק ל-5. אשתדל שיהיו פחות או יותר באותו גודל. ונעשה מהם כדור. מכל חלק כדור. ברגע שיש לי 15 כדורים, אני טובלת אותם בקערה עם שמן. שמתי פה 2 כוסות שמן, ואני טובלת אותם מכל הכיוונים למנוחה של שעה. השמן הזה לא נספג, הוא רק שומר עליהם שלא יתייבשו, והם פשוט יהיו יותר גמישים אחרי המנוחה של שעה. 15 חתיכות, כמו שאתם רואים. את השמן הזה אפשר לשמור לפעם הבאה, כי זה שמן נקי והוא לא נספג בבצק, כמו שאמרתי. עכשיו אני אכסה את זה בניילון ואתן לזה לנוח. בינתיים אני מורידה את מוצקי החלב שצפים למעלה. זה
זה תהליך שלוקח בערך רבע שעה על חום לא גבוה, חום בינוני. ממש אני מורידה את הכל. זה הופך להיות כמעט פרווה. בתהליך יותר ארוך זה הופך להיות פרווה לגמרי. מה שנקרא הגי. אז זו הסמנה. הגי, אני אסנן אותה, ועם זה אנחנו נפתח את הבצק. זהו. עכשיו יש לי מסננת משי. אפשר גם במסננת רגילה. זהו. ויש לנו חמאה מזוקקת. ממש. תראו איזה יופי. אני מקררת אותה, ועם זה אני אפתח את הבצק. אז אני מתחילה לפתוח את הבצק שנח בשמן. מנערת אותו. ומתחילה לפתוח. טובלת בחמאה ופותחת. ככל שהוא ידק יותר, ככה העלים יהיו שברירים יותר. ככה שזה כבר מרוח וגדול עד למקסימום שיכולתי לפתוח אותו. אני מקפלת לאמצע. שמנת גם פה על הדופן, מקפלת. מותחת עוד טיפה ועוד טיפה וכל פעם עוד קצת. ושהכל יהיה מרוח בחמאה. ועכשיו אני מקפלת לאמצע. ושוב נגיעות של חמאה כדי שיהיו עלים. ואני מקפלת ככה. ומניחה את זה על מגש. עד שאני גומרת את כולם. ככה אני מקפלת ומשאירה אותם על מגש, על הניילון, עד שאני גומרת את כל הכמות. פתחתי את הריבוע בין שתי ניירות אפייה, פשוט יותר קל, ועל מחבת בלי שום דבר, בלי שמן, בלי שום דבר, פשוט שהוא יהיה לוהט. אני מתגנת את הקהי. ואחר כך נגיש אותו עם חמאה, עם דבש, לא עם חמאה, עם דבש. ויש כאלה שאוהבים אותו עם סוכר, אז כל אחד איך שהוא אוהב. אבל זה יוצא פשוט נפלא. תראו זה יופי. עכשיו נשים על זה דבש, ואני שמה כבר את השני. כמו שעושים את המופלטה. אבל זה משהו אחר.
הוא איזה יופי. פשוט נפלא.